הפועל רמת גן אירחה את מכבי הרצליה, מכבי הרצליה מהמקום האחרון בטבלה, עם משה סיני שהגיע בכדי לעשות שינוי בקבוצה המקרטעת הזו, אבל הפועל רמת גן פותחת נפלא את המשחק, טעויות קשות בהגנת מכבי הרצליה, ושרון זיסו מעלה את הפועל רמת גן ליתרון מוקדם של 1-0, כאשר הגנת מכבי הרצליה קופת על מקומה, ושרון זיסו דוחק את הכדור ומעלה את הפועל רמת גן של פטריס אוסיאג ליתרון של 1-0. לירן רוטמן מעלה את הפועל רמת גן ליתרון של 2-0. איפה הגנת מכבי הרצליה? רוטמן מקבל את הכדור על קו 16 המטרים, בועט משמאל לימין ומכניע את מייק חכים, שוערה של מכבי הרצליה. גם המחצית השנייה מתנהלת במגמה זהה, ורותם שמול מעלה את הפועל רמת גן ליתרון של 3-0. פוסה קשה למכבי הרצליה. איפה ההגנה? איפה השחקנים? רותם שמול עם שער שלישי להפועל רמת גן, 3-0 בסיום. ניצחון להפועל רמת גן. חברים, משה סיני בבעיה.